במהלך חסר תקדים, חברי פרלמנט אירופי פנו לשרת החוץ של האיחוד בדרישה חד משמעית לדאוג לכך שלא יגיעו כספים ציבוריים של האיחוד לארגונים הקוראים לחרם על מדינת ישראל. שלום לירן לוי. שלום דנה, ערב טוב. סוף סוף הם בעדנו. לא הייתי לומר שסוף סוף הם בעדנו, אבל באמת מדובר במהלך חסר תקדים. אם אנחנו רגילים לשמוע קולות אחרים מאירופה שתומכים ב-BDS במיוחד מהפרלמנט האירופי, אז הנה, מגיעים קבוצה של 60 חברי פרלמנט עם טון קצת אחר. הם פונים לשרת החוץ של האיחוד, פדריקה מוגריני, בדרישה חד משמעית לעצור את הכספים שמעבירים סוכנויות המשנה של האיחוד האירופי לכל מיני ארגוני BDS, שהם למעשה מבינים שהבעיה שלהם זה לא מדינת ישראל, אלא מה שנקרא אנטישמיות קלאסית חדשה. ומדובר במיליוני אירו. מדובר במיליוני אירו שמשמנים היטב את המערכת הזאת שמנסה לעשות דה-לגיטימציה גם למדינת ישראל, גם לחיילי צהל, ובכלל בעצם לזכות הקיום שלנו כיהודים במדינת ישראל. מי שהוביל את היוזמה הזאת, נציגי ארבע קבוצות פוליטיות הגדולות ביותר בפרלמנט האירופי, ואין ספק שהיוזמה הזאת כאמור מראה שיש חלקים באירופה שמתחילים להתעורר ומתחילים להבין שהמציאות היא לא שחור ולא לבן, אלא היא הרבה יותר מורכבת, וישראל היא לא הבעיה, אלא הפתרון. כן. בואי נשמע דברים שאמר לנו הרב מנחם מרגולין, שהוא מנכ"ל איגוד הארגונים היהודים באירופה. הנה. הצלחנו להביא לקונצנזוס רחב באיחוד האירופי והבנה עמוקה שתנועת BDS היא תנועה אנטישמית וגזענית, ומעטה שלה כביכול כגוף שבעל ביקור, בעל יכולת לבקר כביכול בצורה לגיטימית את מדינת ישראל, זהו מעטה בלבד לכוונות אנטישמיות, ולכן אין להם מקום, לא באיחוד האירופי ולא באירופה בכלל. ולכן אנחנו מברכים מאוד על היוזמה הזו, ואני בטוח שזה יהיה צעד ראשון, אבל בוודאי לא אחרון, עד שנגיע לשלב הסופי מבחינתנו. הכרה אירופאית ברורה שתנועת BDS היא תנועה אנטישמית שתצא מחוץ לחוק באירופה. כן. בהחלט, ואנחנו רואים שכל המאמצים שנעשים במישור הדיפלומטי כן נושאים בפרי וכן מצליחים, והנה אנחנו מתחילים לשמוע קולות אחרים מאירופה. אין ספק שאת האנטישמיות ואת ה-BDS זה לא יעלים, אבל זו תחילתה של מלחמה. כן, ריקלין, אנחנו רואים גם איזושהי תזוזה במישור האירופי, מישור שהיה מאוד קשה להתנהל מולו עד היום. תראי דנה, שרואים מה קורה בתוך אירופה מצד אחד עם התנועות הערביות שעולות והפיגועים שקורים מדי פעם, והם רואים מה קורה במזרח התיכון, אפילו להם בסוף נפל האסימון שהסיפור הוא לא על התנחלות כזאת או מאחז אחר. יש פה סיפור מאבק בין תרבויות, בין דתות, ויש יותר ויותר אנשים שמבינים את זה. עכשיו, האנטישמיות הישנה, הקלאסית האירופאית, תישאר. אבל לפחות הפרונט שלה, הם יסבו אותו. וזו בשורה מאוד רעה לארגוני השמאל פה, שניזונים מהכסף הזה, ארגונים כמו שוברים שתיקה ואחרים. כן, אבל מצד אחד אנחנו רואים צעדים כאלה, ומצד שני אנחנו רואים רשימה שחורה של עסקים בהתיישבויות. אנחנו כן רואים הצעות החלטה נגדם. תראי, רשימה שחורה של מוצרים של התנחלויות היו לנו תמיד. מתי את זוכרת קול כזה בפרלמנט האירופי, שהוא היה מקום שיצא לי קצת לצאת מראש הממשלה בעולם, המקום הכי קשה למדינת ישראל לפעול ולשכנע בצדקת דרכה זה מערב אירופה. יותר מהמזרח התיכון המדינות המתונות הסוניות. ואם שם מתחילים לדבר ולהבין את זה, רבותיי, יש פה בשורה של ממש. בשורה של ממש, ורק לסיום דנה, לא רק שאין צונאמי מדיני כמו שהבטיחו לנו בשנים האחרונות בדיוק בתקשורת הישראלית, אנחנו רואים פה בהחלט שינוי והבנה והכלה גדולה יותר של האינטרס הישראלי. לירן לוי, תודה רבה לך. תודה דנה.